יעקב אבינו רבותיי ויעבור את מעבר יבוק. יעקב אבינו חוזר, לאן הוא חוזר? לבד בלילה. ומי פוגש אותו? על השרו של עשיו, הוא מסתכן. בשביל מה הוא חזר? חזר על פחים קטנים. כמה כוסות חד פעמי. שואלים אם חזר, בשביל זה הוא חוזר? אומרים חזל צדיקים, חביב עליהם ממונם יותר מגופה. כבוד הרב, המדרש הזה לא פשוט. מה, הדתיים אוהבים כסף? מה, באמצע הלילה הוא חוזר של כסף? תחשיר את הכסף, וואלה, תעזוב כסף, תחיה. אתם יודעים מה התשובה? אומרים חזל, אתה יודע למה חביב עליהם ממונם יותר מגופם? כי צדיקים לא פושטים ידיהם בגזל. ממילא לכל מה שיש להם ביד זה מאמץ, והוא יודע, אני עבדתי בשביל זה, וזה מתנת השם. ומה שהשם נתן, לא מזלזלים בזה. אבל מי שגונב, יש לו כסף קל, נשאר מאחורה 100,000 דולר. יבוא עוד 200. מחר אני עושה עוד מכה, מה אתה... מה, אנחנו ילדים קטנים, אנחנו טירונים, אח שלי? תעזוב, אל תדאג, אנחנו נמשיך. אצל יעקב אבינו אין דברים כאלה. לא! זה מתנת השם, אני לא זורק! רבותיי, צריכים להבין שקו היושר של האדם צריך להיות בכל עת, בכל שעה, בכל רגע, בכל עניין, בלי חשבונות אישיים. כשמתחיל חשבון אישי, פה השקר הכי גדול. שאתה נגוע בדבר, זה שקר. שאתה עכשיו יושב ושופט משפט של מישהו אחר, ואתה מקבל שוחד, זה שקר. למה זה שחד? שקר? כי אוטומטית שוחד שהוא חד. אני ואוני בן אדם אחד. המחשבה שלי הולכת רק לכיוון שלו. למה? איך זה עובד? כי אני רוצה בצדקתו, ושימו לב רבותיי, אני אביא את כל הסברות הכי יפות בעולם, סברות יפות, שהוא צודק. מה האמת? שקר, שוחד, יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. מה רש"י אומר? ויסלף את הדברים המצודקים, יהפוך את האמת לשקר מוחלט. מה קרה? שוחד. ראיתי משהו, נדלקתי, וופה, איבדתי את המומנט, איבדתי את האיזון שלי. שקר החן והבל היופי. אדם הולך להתחתן עם אישה, איך הוא בודק אותה? איך היא נראית? מיליון דולר. זאתי תוציא לך מהכיס מיליון דולר בעזרת השם. זאתי תקרא לך את הנשמה. מה, ככה בודקים אישה? לא. שקר החן, הבל היופי, שיראת השם היא תתעלה. תבדוק אותה מיראת שמיים. כי אם אין יראת שמיים במקום והרגוני, אשתך תהרוג אותך. היא תוציא לך את המעיים דרך האף. אני מת עלייך! אל תדאג, אתה תמות עליה. אתה עוד איך תמות עליה? ככה לא בודקים. הלו, בן אדם, יש לה יראת שמיים? מה אין לה יראת שמיים? היא מפחדת מהקדוש, אם היא לא מפחדת מהקדוש ברוך הוא, ביום השני של החתונה מזמן לך משטרה. היא תרוויח חצה בהרחקה. ואחרי זה בשיח חוצפתה אגיד לך, תחזור הביתה, בעלי. את? ואת? הלו, אתם סנתם אותי ותשלחוני מאיתכם? אומר... בוא כפרה, איזה כפרה, תשימי לי כפרות מחר בבוקר, לכי! רבותיי, תבינו שאני רץ שמיים וזה נראה להם לגיטימי.